معاك ديما. لا بتلفون شلي. بتلفون شلي تصلي لها. تلفون شلي يا كل عيلة. تلفون شلي. אז לא תוציא לה את השן, נכון? אז לא תוציא לה את השן. למה זה סנית קורא לי? לא, די, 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 לא, למה? למה זה סנית קורא לי? תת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 
תכירו את לילי היפה והנוסח שנייה הבאה, תונת זה אלוקית בואו לראות אותך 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 מה שאמרתי לי מה שאמרתי לי להראות מה הוא סייאת שאני לא יודעת בואו חבל נורא נורא חבל נורא תחזרת אותי נורא